عمل ممر سري. ايه بقى الممر السري ده؟ هو ده موضوع التقرير. بيقول لك لأول مرة. يلا نكمل الرحلة. המקומות הכי רגישים בארץ. מעבר גשר הירדן, אליו מגיעות מסעיות מהמפרץ הפרסי, דרך ערב הסעודית, במסלול עוקף חוטי. זהו מסוף הכניסה לישראל. כל הסחורות שמגיעות אלינו דרך ירדן עוברות כאן. ביקשנו ממפעיל הרחפן להתקרב לגבול עצמו, כדי שנראה האם יש תנועת מסעיות ענפה בימים האלו שהחות'ים חוסמים את המעבר הימי. והנה מה שהתגלה בפנינו. תור ארוך של מסעיות שרוצות להיכנס לישראל עם סחורה. האוניות עושות דרכן למפרץ הפרסי, ומשם הסחורה מועברת למסעיות שיוצאות מדובאי. الخريطة بقى اللي قدامكم دي، ايوه هتلاقي على جنب كده الله يخليك. شايفين بقى بيقول لك ايه؟ انه هتمشي السفينة بتيجي من المحيط بتروح على دبي، ومن دبي على السعودية، ومن السعودية على الأردن. نمشي بقى مع الخريطة خطوة خطوة. كمل. למפרץ הפרסי, ומשם הסחורה מועברת למסעיות שיוצאות מדובאי, עוברות בערב הסעודית, בירדן, ומגיעות לגשר הירדן בישראל. הסרטונים האלו, שאנחנו חושפים כאן עכשיו, צולמו השבוע מהקו היבשתי עצמו. הנה כאן, המסעית יוצאת מדובאי לפנות בוקר, כאן היא נכנסת לכביש 62 שמחבר את דובאי לאבו דאבי, כאן היא יורדת לכביש 65 לכיוון ערב הסעודית, וכאן היא כבר נוסעת במדבריות העצומים של סעודיה. עם הגיעם למעבר הגבול, קיבלנו אישור מיוחד לשוחח עם נהגי המסעיות בגשר הירדן עצמו. אהלן וסהלן. كده وصلت من الأردن، يعني هي خلاص عبرت. لما وصلت عند المعبر من الأردن إلى عندهم، يا رب ما يبقى عندهم أي حاجة تانية بعد كده أبدا. المهم يعني نسمع بقى الحوارات اللي هتدور مع سائقي الشاحنات. לשוחח עם נהגי המסעיות בגשר הירדן עצמו. אהלן וסהלן. سعيد علي صالح سعيد. Where are you coming from? Erbil. What you have inside? فلفل. فلفل. What do you have in the cargo? قص حديد. What do you think about the war with the Palestinian? ما في معلوم. הירדנים צריכים לקבל עצבים. אין בעיה. מעבר לזה כבר יתחילו להילחץ הירדנים. החיילים הירדנים נלחצו קצת מהעובדה שחצינו להם את הגבול. הכל בסדר, הוא עשה לי שלום אחי. שלום, אבל הוא כבר מזיק את כל הביטחון שלו. אז תפסנו את הנהגים לשיחה אחרי המעבר. כיף חלק. Where are you coming from? Dubai. And what do you have here? Electric. Electric. Yeah. Okay. What's your name, my friend? Jihad. Jihad. Hi. Nice to meet you. I'm Amir. You're welcome. Hi, Jihad. You're welcome. Welcome to Israel. המחזה הזה של מסעית עם לוחית אמירתית על אדמת ישראל הוא בעצם הגשמה של הסכמי אברהם. كده بقى الشاحنات بتدخل وبيقول له nice to meet you welcome to، والدنيا ماشية آخر حلاوة خالص، كأن الناس يعني بتتحرك. الراجل شايل يعني أكيد مواد إغاثية مهمة جدا عشان الشعب المهدد بالحرمان من الفلفل ومن ألعاب الأطفال والأجهزة الكهربائية. نكمل. אחרי שנכנסו לישראל, המסעיות האמירתיות פורקות את הסחורה, ונהג ישראלי מגיע לקחת אותה ולפזר אותה בכל חלקי הארץ. כיף חלק. You're from Kuwait? Dubai. From Dubai? Dubai, yes. And Dubai, Saudi Arabia, Jordan, and here. What do you bring? Dibis. אז יש לנו כאן מאחורה מחלים מלאים בסילן, דבש תמרים, 5 ימים, והמוצר הזה נמצא כבר בישראל. היבואן פה הוא טעמי הגליל. בסוף יגיע לכל אחד מהמטבחים בישראל. והלכנו לבדוק גם מה הביא החבר שלנו ג'יהאד. דייסון... כן, כן. הנה, דייסון. V15. ג'יהאד, it's good one. Maybe take one for your wife. Thank you.
אז הדייסונים האלה מגיעים אלינו מסין, כאן כתוב על שטר המטען שבמקום לבוא דרך הים האדום ואז להקיף את כל אפריקה, המסלול הזה מקוצר, יכולים לראות דייסון מקורי. أجهزة كهربائية وصلت والفلفل الأسود وصل، وأهم حاجة التبس، وأهم حاجة المكانس الكهربائية. تيك 1 for your wife. خد لك واحدة، ما احنا بنوزع حاجات، عندنا حاجات كتير. الإعلامي المذيع في التقرير مش مصدق إن الحاجة بتدخل بتعدي عبر 3 دول إسلامية، الإمارات، السعودية، الأردن، بمنتهى السلاسة. حاجات ترفيهية لدرجة تبس الرمان أو تبس التمر، يعني حاجة كده اللي هي بتتحط إيه فوق السلطة، يعني مش السلطة نفسها. يعني تجاوزنا مرحلة ترفيه الترفيه. شيء مؤسف، شيء مؤسف.